שלום לכולם, אני רוצה לספר לכם למה כל כך חשוב לי לקרוא לאנשים להישאר בבית ולהבין כמה זה חמור לא להישאר בבית, לנצל את היום חופש. כל העניין הזה בכלל זמני עד שהממשלה פשוט תאכוף את זה וברחובות לא ייתנו לכם להסתובב, לא ייתנו לכולנו להסתובב. ואם נרצה רק לצאת לנשוף שום אוויר או ללכת לסופרמרקט או לבית מרקחת, אז נוכל, אבל נצטרך לחתום שאנחנו הולכים רק לצורך הזה, ותהיה אכיפה, ואנחנו נשלם על זה. אם אנחנו לא נהיה במקום שאנחנו אמורים להיות, אנחנו נשלם על זה, כי זו הדרך היחידה להרגיל את החברה שלנו לסטייט אוף מיינד הזה, שהעולם השתנה. העולם השתנה, נקודת הזמן היא קריטית כדי למנוע ולעצור את ההתפשטות המטורפת של הווירוס. זה פשוט לבודד את עצמנו, להקפיד על הכללים, להחליט על ריחוק מאנשים, של מרחק של לפחות 2 מטר, לשטוף את הידיים, לעשות את כל הדברים שאומרים לנו ארגוני הבריאות, כי זו הדרך היחידה. אחרת מגיעים להתמוטטות מכל הבחינות, אנחנו רואים את זה כל הזמן. ואם יש לכם מסכה, זה בסדר גמור לשים אותה אם אתם יוצאים, ברור, זה שומר על עצמכם, זה פשוט, אם יש לכם אז להשתמש, כמובן. אם אתם הולכים לבקר את ההורים, את סבא וסבתא, זה לא בושה לשים מסכה, צריך להתחיל להסתגל גם לדברים האלה. אין ברירה, לצערי הרב, אין מספיק מסכות בישראל. כל המדינות בעולם רוצות להשיג אמצעי מיגון. היינו חייבים להשיג ולרכוש את הדברים האלה כבר מהרגע הראשון, כבר מההתפרצות הראשונה, כבר שארגוני הבריאות ידעו. זה חמור מאוד שלא עשינו, אבל אין מה להסתכל על העבר. כרגע צריך להצטייד, צריך להישמר, צריך לעשות את כל מה שנכון בבתים, כי אין ברירה אחרת. זאת הדרך היחידה לשרוד כרגע ולהישמע על ההוראות. מספיק שבן אדם אחד לא שומר על ההוראות, הוא מקלקל. מה זה מקלקל? הוא פוגע בחיי אדם, הוא מסכן חיי אדם של כל הסביבה שלו, הוא גורם לבידוד של כל המחלקה בבית החולים, הוא גורם להרס, פשוט הרס וחס וחלילה למוות, וכמובן סבל עצום לאנשים, במיוחד אנשים מבוגרים, אבל כל בן אדם יכול לשאת את הנגיף. ולכן אנחנו חייבים להישאר בבית. אנחנו חייבים להישאר בבית, אנחנו חייבים ליישם את ההוראות, אנחנו חייבים לדאוג שהסביבה שלנו נקייה ושיש לנו את כל החומרים, אם זה חיתוי, אם זה כל הדברים שעוזרים לנו להתנהל ביום יום. זאת היא הדרך היחידה, וכל מי שלא עושה את זה כרגע מסכן חיי אדם. פשוט ככה. אז לא לשחק עם זה, זה לא מצחיק, וזה קריאה לכולנו להישאר בבית ולהבין ולהפנים את העידן החדש, התקופה החדשה שנכנסנו אליה. תודה רבה. ואני מאחל לכולנו בריאות. ביי ביי.